שמעתי ככה שהם מצאו לי איזשהו חתן, ורגע לפני שנכנסתי לעולם השידוכים, פשוט ברחתי מהבית. הייתי בכת לב טהור שבגואטמלה, חזרתי לארץ ויצאתי בשאלה. לא הכרתי אף אחד, לא היה לי אף אחד, לא היה לי גב כלכלי, היו לי המון פערים. גדלתי במשפחה של חסידי גור, יצאתי בשאלה בשנת 2015. שלום, הבית של הלל. הבית של הלל עשה עבורי המון. מבחינה כלכלית נתן לי שקט למשך שנה שאני יכול להשקיע בעצמי, להשלים פערים שהיו לי. וגם מבחינה חברתית היו שם עוד חברים ככה שהגיעו פחות או יותר מאותו רקע שלי ביחד. הצלחנו להכיר את העולם החדש, נתן לי נחיתה רכה. באותו יום הגעתי להלל, שהביאו לי בגדים חילוניים, הבטה לי שעון, הביאו לי הכל בסוף. ללמוד איך לבשל, ללמוד איך לכבס, ללמוד איך לחפש עבודה, ללמוד איך להתלבש. קודם כל אתה מקבל בית, אתה מקבל ביטחון, אתה מקבל המון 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 אהבה ותחושת שייכות. אתה מקבל הרבה כלים לחיים, אתה מקבל חברים לחיים, ויחד איתנו בעצם אתם מחפשים מחדש את הדרך שלך או שלך. לצאת מהעולם החרדי הכל כך סגור לעולם כל כך משוחרר, חסר מחסומים, חסר גבולות. כשאת ילדה בת 18 זה רגע שאתה יכול לאבד את החיים. חשוב מאוד שתהיה דירה בדיוק אותו דבר גם במרכז, זה רק יכול להציל חיים ולעזור. כשיוצאים ויוצאות בשאלה, רוצים לצאת ומתכננים את היציאה שלהם, הרבה פעמים זה נדחה ומתעכב, כי אין לאן ללכת. בואו, תגיעו. יש פה את כל הכלים והאנשים והידע והאהבה שבעולם כדי לגרום לכם לפרוח ולהצליח. זהו, מחכים לכם.